שמי רונית גולדיג, אני מהמרכז. כשאני מחייכת, לא את הקמטוטים האלו, מפריעים לי. אז אני מקווה שהם ייעלמו עכשיו אחרי הטיפול. קודם כל, את צריכה להבין למה זה מופיע, אוקיי? כי נגיד שאת לא מחייכת, המצב הוא בסדר, נכון? עכשיו תני לי חיוך, את רואה? עכשיו את כן מתחילה לראות את הקמטוטים. זאת אומרת, את עושה איזושהי פעולה עם השריר, את מקבצת את השריר, השריר מושך גם את העור שלך, וזאת פה הקמטוטים. זאת אומרת, הסיבה פה פעולה של השריר. החומר היחידי שעובד על השריר זה הבוטוקס. מזריקים אותו בכמה נקודות, מחלישים את השריר, ובזמן החיוך זה יהיה מתוח, אוקיי? לא תראי את הקמטוטים. וגם מרים לי את הגבה קצת? בנקודות מסוימות עם מזריקים זה גם אפשר להגיע לאינפקציה של הרמת הגבה, נכון. אחרי טיפול, כמה נקודות קטנות נראות כמו הקיצות של ריטושים, עוד תוך 10 דקות זה עובר. התוצאה שאת מתחילה להרגיש לא מיידית, זה לא כמו חומר מילוי, נגיד, זה אחרי כמה ימים, 3-4 ימים, עד 10-14 יום, שזו תוצאה סופית, את חוזרת לכאן, אנחנו בודקים ביחד, ואם צריך עוד טיפה תוספת, אם זה עדיין לא נתפס כמו שצריך, אנחנו מוסיפים אותו. מצוין. אוקיי? ואכן זכיתי לטיפול מסור ומקצועיות, ותראו אותי שוב פה. זאת התוצאה.